ג'וקס. כן. והולכים אחר כך הביתה. כן. כן, ולמי שיש חברה הוא מלווה אותה עד הבית. מביאים, אז הוא הולך לבד. אבל היה אחד שהיינו מביאים אותו לבד, כדי שירגיש טוב. כן. כאילו היה בחור שקט וזאת. ואחר כך היינו לוקחים את החברות שלנו, והולכים, כל אחד מביא אותה הביתה. אוי, זה יפה. חברים טובים, נכון? אל תחשבי, אנחנו לא היינו אנג'לס. בשביל זה לאנג'לס אין ילדים. אז יש לנו ילדים, בטוח, אנחנו לא אנג'לס. איך אומרים? מה יותר קשה? איך אומרים? תגיד לי. מה יותר קשה? לבלוע סוכריה גדולה? אז הוא לא, מה אתה אומר? כדור טניס. מה אתה אומר? תפוח עץ בבת אחת. כן. כל אחד אומר, זה עוד לא קשה לי. זה לא... הדיפיקול טינג זה מטריה סגורה. But what is more... קשה? דיפיקול? דיפיקול? To להוציא אותה החוצה פתוחה. אוי ובוי. איזה פנטזיה זאת. איזה פנטזיה זאת. איך אפשר, איך יכול להיות להוציא אותו פתוחה? בכל אופן, זה פנטזיה. אלא מה חשבת? אנחנו עכשיו הולכים מפה לשם, נכון? כן, כן, כן. אתה סוכר? איפה אנחנו הולכים? בערך. בערך, אה? היה לי פעם ראש אחר. אתה צריך לזכור, לא? פעם אחת הייתי יודע, הכל בעל פה. כן. בגיל כזה אני אומר תודה רבה גם בשביל זה יכול להיות. כן, די, אתה בסדר גמור. אתה כמו בן 21 וחצי. נכון. נכון, נכון. בדיוק זה מול היה או שלשום, מתי? את רואה מה אנחנו עושים? תראי מה עשיתי עכשיו. אתה אמרת אנחנו עכשיו.